שלום לכולם, קוראים לי שלי, ואני שכנה של משפחת שני, והיום נגמר החופש הגדול, ובדיוק עברנו דירה לפני חודש, אז יאללה, בוא נלך לקרוא לבנות שלי, הן כבר מאורגנות ומוכנות, הן רואות סרט ופשוט הן מחכות עד שאני אצא איתן לגן. אוקיי, בנות, בואו. אתן מאורגנות, מוכנות? בואו נכבה לכם את המסך. יופי, יאללה, בואי מתוקה. אמא, יוצאים? כן, יוצאים. אני רוצה לראות סרט. מותק, אבל הולכים לגן החדש. כן, הולכים לגן החדש. יאללה, בואי. אז שלום לכולם חברים, מי שלא מכיר אותי קוראים לי מוריה, והיום בדיוק נגמר החופש הגדול, וגם זה היום הראשון לעבודה שלי, אני לעבודה בתור גננת. אז יאללה, אני צריכה כבר להגיע לגן, ואני לוקחת את בתל, בגלל שהפעם הגננת השנייה לא תעבוד שם איתי, אז אני לוקחת את בתל שתעזור לי, כאילו כבר מספיק גדולה, היא בת 15, אז יאללה. וכן, גם הקטנטנים שלי באים, כי זה גם היום הראשון שלהם בגן. חשבנו לרשום אותם לגן אחר, אבל אני אגננת בגן הזה, אז למה שלא יבואו לשם? אז יאללה. בסדר, הנה אנחנו כבר כאן, ועם המשפחה האחרונה נראה לי. שלום, את הגננת? כן, אני הגננת פה. אמא, שנייה מותק. אז איך קוראים למתוקות? לגדולה היא בת 4 וקוראים לה אגן, ולקטנה קוראים מעיין. לי קוראים אגם ולמעיין קוראים מעיין. בסדר, ואגם לא צריכה כבר להיות בבית ספר, היא ילדת גדולה. לא, היא בת 4, היא פשוט נולדה גדולה, וגם מעיין היא בת שנה, אבל היא גם נולדה גדולה. טוב, בסדר, אז את רוצה להישאר כאן? אני אשאר. בסדר. אז יאללה, שניכנס, אתם האחרונים. כן. רגע, בת כמה אמרת שמעיין? רגע, מעיין זה הגדולה או קטנה? הקטנה. אז בת כמה אמרת שהיא? היא בת שנה. אז צריכה ללכת לצד השני, למעון. לא, אני לא רוצה ללכת למעון. אני רוצה להיות עם אגם. עם אגם איפה שכולם, גם אני איפה שכולם. רגע, למי קוראים אגם אז? לגדולה. ואיך קוראים לקטנה? מעיין. כן, בסדר. סליחה, אני לא זוכרת שמות כל כך טוב. בסדר. טוב, את בסדר, את תוכלי לבוא. יש. אז יאללה, זה בצד שמה. טוב, יאללה, בואו. קדימה, להתפזר. כן, הם כבר מכירים את הגן, אז הם פשוט הולכים. טוב, בסדר. אז יאללה, בואי, את יכולה לשבת פה, בואי. הנה פה את יכולה לשבת, הנה בואי תהיי איתו פה. טוב, אז אנחנו נתחיל את היום. ילדים, אתם יכולים עכשיו לשחק, ובואו נבדוק שלכולם יש משחק. בתל, את תלכי לצד הזה ואני אהיה פה. אתה רוצה אולי לשחק בקוביות? כן, קוביות. קוביות. הנה, אני אוציא לך אותם כך. ייי. בואי, את רוצה אולי לשחק כאן בבובות? כן, ייי, בובה. יופי, אתה בסדר? כיף לך? כן. יופי, בוא, אתם רוצים לנסוע? הנה. במה את רוצה לשחק? בכלום, אני רוצה לשבת. טוב, בסדר. וכאן אנחנו נכין להם אוכל אחר כך. בסדר. אז בינתיים אני אדבר איתך פה, את צריכה לתת לי תשלום כל חודש, הם יבואו כל יום איתך. ומה שם משפחה? הלוי. טוב, בסדר. באיזה רחוב אתם? הבנים. באמת, גם אנחנו ברחוב הבנים. באיזה בית אתם? 4. וואו, אנחנו בבנים 3. אתם השכנים החדשים? כן, עברנו לפני חודש. וואו, אנחנו משפחת שני. כן? כן.
בדיוק דיברתי. יואו, איזה קטע. אז גם נראה לי לבנות שלך יותר כיף, כי אנחנו בדיוק שכנים. לבת הגדולה שלי בתינוקות קוראים מרים, והיא גם בת 4. מגניב. כן, וגם התאומים שלי הם בני 2. וואו. ממש מצאו להם חברה. כן, ממש. את רוצה לשחק אולי עם מרים מתוקונת? איך קוראים לך? תזכירי לי. לי קוראים אגם. את רוצה לשחק עם מרים? או שאחר כך? אחר כך. טוב, בסדר. עדיין קצת מתביישת. הנה, אז אני אראה לך איזה ילדים בני שנה. מותק הוא בוי. בן שנה, וגם היא בת שנה. בואי, את באה להרים אותך? לא, אני הולכת. לא, אני מנסה רק שהיא תלך ותלך. בסדר, עוד לא זה עוד לא. אז הנה, את יכולה להיות חברה שלה, וגם שלה. את רוצה לשחק עם מישהו? איתה בבובות או איתו? אני רוצה לשחק איתו. בסדר, הוא קצת יותר גדול ממך, אבל לא נורא. אני רוצה לשחק זה הבן איתו. שלי, קוראים לו יואב. יואב. מה אתם רוצים לשחק? יואב, אתה רוצה אולי לשחק איתה? כן, אבל אני רוצה גם לשחק עם ליבי. טוב, בסדר, ליבי התאומה שלך. בואי, ליבי, תשחקי שמה. אני אביא לכם קצת צעצועים. קטנים, חברים. הנה, קחו צעצועים, תשחקו, טוב? טוב. וואו, ממש את מוצאת להם כאן תעסוקה. ממש. אולי גם לה תמצאי תעסוקה. אמא, לא. כן, מותק. מרים, בואי, את רוצה לשחק עם חברה? כן, חברה. מרים ממש חברותית, היא מאוד אוהבת לפגוש חברות חדשות. אולי תשחקו ביחד במשהו? טוב. את רוצה לשחק תופשת או מחבואים? טוב. מה את רוצה? מחבוי. טוב, יאללה, אז אני אשפור פה. יופי, עכשיו אני אחפש אותך. יופי, אז גם היא מצאה תעסוקה. כיף לכם מתוקים שלי? כן. כן, לכולם כאן כיף. אני רוצה לצייר. כאן. ייי. טוב, בסדר. טוב, נראה לי שאני יכולה ללכת. אני רק אגיד להם שלום וביי, ואני אלך. מותק, מה? אני הולכת, טוב? לא. את רוצה שאני אשאר איתך עוד קצת זמן? כי יש עבודה. אז אני אחזור לקחת אותך עוד מעט, טוב? טוב. מותק, איפה את? אני בשירותים, מתחבא. מותק, אמא, היא תמצא אותי אבל. לא, מותק, אני רציתי להגיד לך רק שאני הולכת, ועוד מעט אני אבוא לקחת אתכם, טוב? טוב, בסדר. טוב, תלכי, אני מתחבא. טוב, אז ביי. כן, להתראות. וואו, היא הלכה ממש מהר. טוב, בסדר. עכשיו בואי, צריך להכין להם אוכל. כבר, הנה, כאן. יאללה, מה נכין להם? לא יודעת. אז יאללה, ניתן להם פסטה לכולם. ילדים, בואו לאכול, בואו לשבת פה. אתם יכולים גם לאכול. כאן. הנה, תאכלי פסטה ופסטה. קחו פסטה, צריך עוד שולחנות, אבל בסדר, הם יאכלו בתורות. בסדר, עוד 3 ילדים באו לאכול. הנה, אתם בדיוק 3. את תאכלי, ואתה תאכל פסטה טעימה. ימי! ימי, אכלתי. טוב, עכשיו כולם תאכלו. ימי, תאכלו. יופי, אכלתם כולכם, אז יאללה, כל שאר הילדים לבוא קדימה. ילדים, בואו. טוב, עד בינתיים תתני לכולם אוכל וזה בסדר. גם ככה עוד מעט נגמר הגן, וגם כאן מאמנים את הילדים להיגמל מחיתולים. אז מישהו צריך לשירותים? אני רוצה לאכול. את רוצה לאכול? אז בואי, לכי לשם, בתל תיתן לך. גם אני רוצה לאכול. בואי איתי. בתל תיתן לך לאכול. הנה, בתל, תתני להם לאכול. זאת בתל? כן, זאת הבת הבכורה שלי. כמה ילדים יש לך? יש לי 7 ילדים,
כן, 7, ואני בהיריון לעוד 1 או 1. כן. כיף לך. כן. טוב, בסדר. ילדים, בואו, תלכו לאכול שמה, מי שרעב רק. אני צריך לשירותים. טוב, בסדר, בוא. בוא חמוד, הנה תלך לשירותים, פה נפתח. יופי, אני סוגרת בינתיים, תעשה. סיימת? כן. אוקיי, נוריד את המים. עכשיו לשטוף ידיים. יופי. לשטוף, יופי, זהו. בסדר. אוקיי, עכשיו ממש עוד כמה דקות נגמר הגן, אז היא אמורה כבר להגיע. וכל האימהות כבר. טוב, הנה, כבר חלק מהילדים הלכו, אז עכשיו אני אסדר כאן. שנייה, טק טק טק. אין כל כך הרבה לסדר, כי היום לא פרגנו כל כך, אבל תמיד מבלגנים יותר. ימי, אכלתי. סיימנו לאכול. יופי. אני לא רוצה עוד. בסדר, אמא שלכם אמורה להגיע עוד מעט, וגם אמא של כל השאר. בואו, תחכו ליד הדלת מתוקים, טוב? אני רוצה אבל להתנדל. בסדר, בסדר. קדימה. הנה, כל הילדים כבר הלכו. שלום, אתה אבא של? שלי. כן? טוב. אז הנה, הבנות שלך ממש משחקות יפה. אבא. ממותיק. היה לי היום כיף בגן. איזה כיף לך. כן, מעולה. טוב, אז להתראות מתוקות. להתראות. אתם תרצו אבא, לבוא אתה יודע מחר? שאנחנו שכנים שלהם? כן, מסתבר שאתם השכנים החדשים. כן, אתם משפחת שני? כן, דירה 3, נכון? כן. מגניב. טוב, אז ביי מתוקות. ביי. בסדר. בסדר, אז עכשיו הם כבר הלכו, ועכשיו אני צריך כבר להגיד לכם להתראות, חברים. אז תודה רבה לכם שהייתם איתנו היום, תירשמו לערוץ, תשימו לייק לסרטון, וביי!